As we conclude our program tonight, we want to invite you, all the students at home, to get up and join us in the special Yom HaAtzmaut dance! אנשים עפים עד למעלה לך תבין את זה הם בכלל לא טייסים אף אחד לא חוזר היום הביתה מי לא שמע שהקצב משוגע ערים כל הלילה מי לא שמע שהלב דופק מהיר ועד לקהיר שמו שמשתוללת בוא רכבת של אנשים שיודעים השתגעתי, תמיד אמרתי, לכאן כולם רוצים רק לברוח. כל המדינה פה בטירוף, אין אחד שלא מרגיש עלוב, עשינו היסטוריה. שברנו את השיא היום להיות שפוי זה לא נורמלי איך פתאום הגוף שלי לאט לאט ממריא הלילה אני זורם איך שבא לי מי לא שמע שהקצב משוגע ערים כל הלילה מי לא שמע שהלב דופק מהיר ועד לקהיר שמו שמשתוללת של אנשים שיודעים רק לסמוך